למרות שלא מצאתי את הילד שאני הייתי בספרים שלה. אבל אני חושב שרציתי להפוך להיות הילד שראיתי בספרים שלה. ודמיינתי את עצמי לעצמי הולך עם מכנסי חאקי וחולצה לבנה בשבילי הקיבוץ לחדר האוכל, צועד מעדנות יד ביד עם איזה ילדה בעלת עיניים תכולות, שיער זהוב, לא מתוך מקום שהרגשתי שהאשכנזיות היא מעליי, אלא הרגשתי שזאת התמצית של הישראליות. זה מה שאני רציתי להיות.